ערב טוב. ברשות אבי מורי, ברשות הרב פנדר, ראש הישיבה, הרב אריאל אדרי, דיין באשקלון, רבנים, ראש העיר שקיבל אותנו, רבנים, בני הישיבה, חברים, בני משפחה, ציבור קדוש ויקר. אנחנו לומדים עכשיו בערב מאוד מאוד גדול וחשוב מבחינתנו. אני חושב שחשבנו על זה, שנראה לי שמעולם לא, ראש העיר תתקן אותי, נראה לי שמעולם לא היה סיום ש"ס בסדרות, נכון? אם אתה מאשר, אז אני חושב שבאמת סיום ש"ס, בבלי, יהיו משפט נועה נחלה. בספר התקינו סעודת העם, הביאו לשם הרב שח זצ"ל, שהעיירות בליטה שעשו סיום הש"ס, עשו משתה לשמחה ולבשו בידי חג שבעה ימים. שבעה ימים. ונראה לי שראויה נועה נחלה הבת שלנו לאירוע כזה גדול, שככה אנחנו מתכבדים בו כאן בהיכל הישיבה. ביום שני העברתי שיחה כאן לבחורים בהיכל הישיבה על המסע שעשתה נועה נחלה. ואני מרגיש, כמו שאמר לי אחד הרבנים כאן, שהתהליך שהיא עברה זה תהליך שנגע לא רק לנו, אלא נגע כאן לכל הקהילה, לכל הישיבה, בין מי שהכיר אותה באופן אישי, בין מי שלא. שנה שעברה, כשנודע לנו מפי הפרופסור שאת שביכולתם כבר עשו ושאין ידיים יותר לעשות משהו, והיינו בתקופה שהיינו תלויים ממש בין חיים למוות כפשוטו, פתחתי לשפת אמת, זה היה איזה פרשת חיי שרה. אני רוצה להכיר לכם קטע קטן מהכתוב שם כדי לשתף אתכם בחוויות ובמה שאנחנו הרגשנו אז. אני חושב שהדברים שמה שהוא כתב בשנת תרל"ג ראויים לאמר גם על נועה נחלה. המדרש אומר, יודע השם אם את תמימים ונחלתם לעולם תהיה. יודע השם אם את תמימים ונחלתם לעולם תהיה. כשם שהם תמימים, צדיקים, כך שנותיהם תמימות. אומר שפת אמת, פירוש תמים מתפרש בשני אופנים. פירוש ראשון, שאין בו מום והוא בשלמות. ולזה שייך גם הזמן. כי האדם נברא להוציא שלמותו מכוח לפועל, וכיוון שנברא בעולם הזה ושכל אחד זמן קצור, על כן שייך שייכות הזמן לשלמותו. פירוש ראשון, תמים זה שלם. פירוש שני, ויש עוד פירוש, תמים שאינו מהרהר, כמו שכתב רש"י ז"ל הפסוק, תמים תהיה עם השם אלוקיך. באותה תקופה חשנו שהפירוש הזה ממש נכתב על נוע הנחלה שלנו. גם תמימות של שלמות, כל אחד נברא לזמן קצור, אף אחד לא יודע לכמה זמן, ובזמן שהוא עושה, הוא עושה את המרב שהוא יכול לעשות. וגם את העניין שאינו מערר. מעולם מעולם לא שמענו ממנה את השאלות הקשות שאולי אנחנו שאלנו את עצמנו. אבא, למה אני ככה סובלת? או למה זה מגיע לי? כל פעם מחדש, גם פעם שזה חזר פעם שנייה או פעם שלישית, קיבלה את הדין והאהבה. השנה, כשהסתכלתי בשפת אמת פעם שנייה, גיליתי בתף רש נון וב עוד איזושהי פסקה שממש התחברתי אליה, לגבי איפה שאנחנו עומדים עכשיו. במדרש יודע השם אמת תמימים כשם שם תמימים כך שנותיהם תמימות. ורש"י פירש שני חיי שרה, כולן שווים לטובה. והוא מידת ההשתוות שכתב בספר חובת הלבבות. והוא מעלה גדולה להיות אדם עומד בתמימותו בכל מה שעובר עליו. כל מה שעובר עליו, כפשוטו. ומה שעבר עליה, עבר עליה המון המון המון. לחזור שלוש פעמים חזרה של מחלה ולקבל את זה באהבה, זה דבר שאנחנו בעיניים שלנו לא הבנו איך היא עשתה את זה. אחד המשפטים האחרים, וזה אמרתי את זה ביום שני בפגישה במגדל מים, זה המשפט שאמרנו רב אושר וייס, שמאוד רצינו שיגיע אבל לא הצליח להגיע היום,
זה איננו יודעים למה על אחד נגזר לחיות 80 שנה ועל אחרת 10 שנים. באמת אנחנו באמת לא יודעים, אבל ודאי וודאי שאנחנו יודעים שבעשר שנים שהיא חייתה פה, הפעולות שלה היו לא רק באותה זמן שהיא חיה, אלא גם לאחריה, כמו שאנחנו מרגישים עכשיו. יהיו דברים שיאמרו בערב זה, וסיום השעה סיימו נשמתה התאורה. אני מתכבד להזמין את ראש ישיבה רב פנדל לפתוח בדברים. פשוט הציבור, בני התורה, הרבנים, הדיין החשוב, ראש העיר החביב, שחשוב לדעת שיש לו קשר מיוחד, והוא מסמל, הרבה פעמים דיברנו על זה, ציבור, וזה מעצב את האופי שהציבור בסדרות, שבחום אימץ, והוא בראש הדבר הזה ביקר המון פעמים, זה דבר שמחייב, והוא היה לו את הכוח גם לשמח, כי ראש עיר שמזמין את הבת, ושהוא מגיע לביקור בית, ושואל מה את רוצה, ואיך את, ומה החלומות שלך, ועוד, ולא חד פעמי, במשך תקופה, וגם עכשיו, נעשיר, שזאת שיבדל לחיים טובים, היה עוד סיפור, ושוב, אימוץ, ואיך לגייס את הכספים, ואנחנו מתכבדים בזה, ומתפארים בזה. יש, מנהג אשכנז, שבסוף קריאת חומשי תורה, כל אחד מחומשי תורה, זה לא המנהג צעידות המזרח, כל פעם זה חסר לי, שבסוף הספר, לא, כל הציבור לא זועק, חזק חזק ונתחזק. והמנהג הזה, אפשר לאמץ את זה, כי זה חלק מהייחוד של המנהגים. המנהג הזה מופיע בספר המנהיג, שהמקור זה מדרש, המדרש אומר בסוף ספר בראשית, מי שתולע חפץ בידו, ויהושע כתוב לא ימוס ספר התורה זה מפיך, ואז הם אומרים לו חזק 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 ואמץ ספר תורה בחיקו של יהושע, ואומר לו הקדוש ברוך הוא חזק ואמץ. מכאן למסיים תורה שאומרים לו חזק. יש כמה פירושים שנאמרו בספרות הראשונים האחרונים, למה? מאיפה זה נובע? ראש ראשון פשט פשוט במדרש, שהוא מחזיק את הספר, היו מחזיקים את הספר, וכך כתוב שאדם שעולה, הוא אמור להחזיק את הספר, ואומרים, נכון, שאתה מסיים, אבל תחזיק חזק. הרבה פעמים אדם מחזיק, מתחיל, אבל זהו, הוא שוכח, תבין, אתה עכשיו, אוחז משהו חשוב, ותבין את האחריות, ואל תרפה, תחזיק חזק. פירוש אחד. פירוש שני, זה שקרה בתורה, הוא ייצג את הציבור, ואדם שמייצג את הציבור, יש לו אחריות, זה לא רק תפילה. מי שחזן, כתוב שזה חזקת סכנה, שטן מקטרג בשעת סכנה. אומר רבי פנחס, מי שעובר לפני התיבה, אז הוא בחזקת סכנה, הוא צריך להבין, זה לא פשוט, אתה עכשיו מדבר ומנסה להתפלל עבור ציבור. יש את השוטמר מינץ, שהוא אומר שכמו שאנחנו, כשאדם מסיים שעס או פרק או מסכת, אז כתוב, ישמר לך פן תשכח, זה כל כך קל להגיד, הנה גמרתי. אחרי בגרות, לא זוכרים כלום, מה שאתמול קיבלת ציונים גבוהים, בדוק, שאם היו אדם נבחן בבגרות, ו... עובר שבועיים, ואם יש להם איזושהי בעיה ויבחנו עוד פעם חלילה, אנשים יקשלו בצורות, כי מה שמשכיחים את זה, זה כבר לא, אין את המתח, וזה כבר נכנס לאיזשהו זיכרון טווח קצר, ישמר לך, תחזיק חזק, אדם מסיים משהו, חזק ומת, חזק, חזק ונתחזק. יש פרי חדש שאומר, שהתורה מתשת, אדם יושב ולומד, כל הזמן, וכל הזמן חושב, הוא לא עושה, קשה. באים ואומרים לו, תהיה חזק. כך אומרים בחורי ישיבה. הפירוש הפשוט, אומרים לי, שם כוח, גמרת משהו חשוב, כל הכבוד, זה חזק חזק ונתחזק, שזה לא פשוט, מעריכים את זה, גמרת שס. זו משימה. אבל מה שחשוב לנו, זה הספורנו. הספורנו אומר פירוש, ורבי חיים פלאג'י אומר, הפי הספורנו הזה, שזה
זה הפירוש וההבנה למנהג שלנו. בספרנו כתוב שהבורא כל העולמים חילק את חמשת הספרים שהסתיימו בדברי חיזוק לעם ישראל, לאחר כל מיני צרות ותלאות שהתחזקו ולא יפלו לייאוש וכדומה, אפילו בזמנים הקשים ביותר. מעיינים בסוף כל ספר, וזה לא בדיוק כמו שהספרנו אומר, אז תקל בתנך, סוף פרשית, זה על קבורת, ויחנפו אותו המצרים, על קבורת יוסף, מה בדיוק הדבר שמחזק, אז הספרנו שם באמת מסביר שיש שם חיזוק, שזה יהיה ארונו של יוסף, שישאר איתנו, ובזכות זה ניגאל וכדומה, אבל ככה צריך בכל ספר וספר, ואנחנו מחזקים את הספורנו, מסביר רבי חיים פלאג'י, ואומרים חזק חזק ונתחזק, הכוונה לא משנה, לא שייך שאדם ילמד תורה ויצא חלש, לא שייך שיעבור עליו דברים, וזה גם תורה, כשהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו על ידי איסורים לא עלינו, או כל מה שקורה, ונצא ולא נצא חזקים, ולא נדע שיש מגמה, וזה נראה שזה נגמר, זהו, גמרתי, ומה זה יביא לי? אומרים לו, תהיה חזק, תבין שיש הרבה תועלת, וזה יסוד שכל המסיימים תמיד מביאים, ומזה זה יתפרסם, אבל כשמעיינים בזה, זה לא משהו זמני וצדדי, ולא משהו שהפוסקים אמרו כדרך אגב, הם הקפידו, שהסוף מסכת יהיה בדבר טוב. אומרים שהאחרונים אמרו, החתם סופר אומר שכשהוא מדבר עם מישהו, סוף שיחה בטלפון, לעולם יסיים בדבר טוב. אי אפשר לגמור במבואסים, אי אפשר לגמור חוץ מהנביא ירמיה, שהוא היה חייב, זה כל עניינו, וגם שם מראים שחשוב לסיים בדבר טוב. הפוסקים הקפידו, וכשמצאו איזשהו שלא כך, אז ניסו גם לתקן, ממש בקיצור, בסוף מסכת ברכות, כתוב, המשנה האחרונה, עת לעשות לשם, הפרו תורתך. רבי נתן אומר, לא, הפרו תורתך, משום עת לעשות לשם, מה הוא מתעקש? זה גם לא הפסוק, הפסוק הוא, עת לעשות לשם, הפרו תורתך, אומר רבי נתן, לא, אני אסביר לכם, הפרו תורתך, למה? משום עת לעשות לשם. אומרים האחרונים שהוא אמר, אנחנו לא נגמור בהפרו תורתך, חייבים לגמור בדבר טוב. הרבה מנהגי ישראל, לא נציין אותם, הם היו על מנת להקפיד בדבר הזה, שמסיימים בדבר טוב. בעיר צפת היה להם מנהג בספר בראשית, כל יום, כל עלייה, זה לא כמו שאנחנו קוראים, כל עלייה זה יום אחר בבריאה. מכיוון שסוף הפרשה אין סיומן בדבר טוב, זה ראת האדם בארץ, אומר השלם מסכת שבועות, מעשה נורא שהקפידו מאוד שלא גמרו בדבר טוב. יודעים את הרמב״ם המפורסם, כל ספר ברמב״ם יש לו י' ד' ספרים, הוא מקפיד לגמור באיזשהו רעיון שמחזק, על מנת שהעניין הזה שחזק חזק ונתחזק יהיה הדבר שישאר איתנו. למדנו רמב״ם ועם הרבה פלפולים ודיונים, והיה קשה, בא הרמב״ם בסוף ומחזק. היסוד הפשוט שאדם שעובר עליו לא משנה מה ולא מצליח בסוף לצאת יותר חזק, אז הוא פספס. אדם שלומד והלימוד מתיש אותו, ובמקום שהוא יצא מזה אדם אחר, אדם שמשתדרג, אדם שיש לו בעיות בבית, אדם שכל מיני אתגרים וניסיונות, והוא לא מצליח לראות איך אני יוצא מזה חזק, איך אני משתנה, איך אני בונה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. נהוג פה, כולם יודעים את זה, שיבוא איזשהו בחור יגיד, אני משבר, אני לא מסוגל לכלום, וקשה לי, ומתגייס מחר, כולם אומרים, זה מה שהוא ישמע מכל רב כאן, אתה משבר מצוין,
סימן שעכשיו אתה בונה משהו אחר, משהו חדש. כולנו התפעלנו בצורה, זה היה כבוד, וזה דבר שראוי לא רק להערכה, גם לחיקוי, איך שהמשפחה היקרה יוצאים, ולעולם לא יוצאים לגמרי. זה שקל בן לא עלינו, בת, זה דבר שתהליך נורא, וכולנו נוסעים בעול, ומבינים ולא באיזשהו דרשה מקטינים ואומרים כל הכבוד ושיצאתם מזה, אבל כל הכבוד שהתחזקתם, שאתם מחזקים אחרים, ושהדבר היה לו, כמו שהרב עמיחי הזכיר, שיחה, עברתי שם, ראיתי מרותקים ושומעים דברי חיזוק, דברי אמונה, חזק, חזק ונתחזק בעזרת השם. הרב פנדל, נתתי את הרב אריאל להעביר שיעור בעיני חנוכה.